אפשר איזה בדיחה לויס? תן לנו בדיחה טובה, אבל חזקה. אתה רוצה בדיחה? כן, רוצה בדיחה. איזה מרוקאי נכנס לחנות של חיות. כן. אמר לו, שלום, כמה עולה התוכי הירוק שמה? אומר לו, זה התוכי הזה עולה $500. $500 תוכי? למה? מה הוא עושה? מה זה מה? זה תוכי מדבר 70 שפות. כל הכבוד. והתוכי הלמעלה הצהוב, כמה עולה? אומר לו, לא, זה $1,000. $1,000 ציפור. תלובו, למה מה הוא עושה? הוא אומר לו, זה גם מדבר 70 שפות וגם יודע להעביר הודעות בוואטסאפ. לא, תלובו ציפור ככה? תגיד, והתוכי למעלה האדום, כמה? אומר לו, התוכי למעלה האדום זה $1,500. $1,500 התוכי ציפור? למה מה הוא עושה? הוא אומר לו, זה בלי מילה שלו, שתי אלה לא עושים כלום.